ואנחנו נפנה ונאמר שלום ובוקר טוב לאפרת פינקלר, מלווה התפתחותית לתינוקות בשיטת שלהב ומנהלת פורום התפתחות התינוק בפורטל דולה. שלום ובוקר טוב לך. בוקר טוב. אז הזכרנו בפתיח של התוכנית את שאלת השאלות, הייתי אומרת. האם התינוק שלי אכן מתפתח נכון? וכדי שאנחנו נוכל לדעת את זה, בואי נעשה קודם כל סקירה עד גיל שנה, מה התינוק אמור, במרכאות אני אומרת, כדי לא להלחיץ כאן את האימהות שלנו, לעשות בכל שלב התפתחותי. אוקיי, אז בואו נתחיל, אנחנו נחלק את זה לגילאים, אנחנו נתחיל משלב הלידה עד גיל 3 חודשים בערך. זה שלב שאנחנו רוצים לבסס את השכיבה על הבטן, את הרמת הראש ואת ההישענות על המרפקים. אז מאוד חשוב שיהיה מזרון על הרצפה, שהתינוק יכול לשכב ולשחק במשך היום. אם אנחנו מדברים על צעצועים, אנחנו מדברים על התפתחות ועל הצעצועים שיכולים לעזור, אז חשוב שלא יהיו יותר מדי צעצועים מסביב לתינוק, זה גורם לעודף של גירויים וזה לא טוב. אז אפשר לשים כל פעם 2-3 צעצועים כשרואים שהתינוק איבד עניין, לקחת... כשאת מדברת על צעצועים בגיל הזה, אלו צעצועים מומלצים? מה כדאי? אז בואו נגיד, יש את כל האוניברסיטאות למיניהן שהן טובות בשלב הזה וגם לחודשים יותר מאוחרים. הן עוזרות להתפתחות של הושטת יד לעבר צעצוע. רק חשוב להקפיד שהתינוק ישכב גם על הגב וגם על הבטן במשך היום. אוקיי. זה נכון שבגילאים האלה פחות חשוב צעצועים ויותר חשוב למשל ליצור עם התינוק קשר עין, להתקרב אליו ולדבר איתו, לשיר לו, לשים לב שהוא מתמקד בפנים שלכם למספר שניות. זה חשוב להתפתחות של יצירת פוקוס וגם בהמשך להתפתחות של הדיבור. ומה שהכי חשוב בשלב הזה, וכמובן לאורך כל ההתפתחות, זה הרבה מגע של ההורים. כן, מה לגבי כל אותם, את יודעת, מוביילים משוכללים? היום, בוא נגיד שזה באמת לא מבייש את מדען הגדול ביותר, מדובר על צבעים וצורה. אני אומרת, המוביילים והאוניברסיטאות מבחינתי הם על אותה סקאלה. אפשר, אבל לשים לב למינונים, לא שכל היום התינוק ישכב על הגב ויסתכל על המובייל שמסתובב סביבו, זה לא מגרה אותו לתנועה. כן. אז חשוב כן לתת לו להסתכל על זה, כי זה כן מפתח את המעקב אחרי חפץ מסוים, אבל בשלב הזה מאוד מאוד חשוב להשכיב גם על הבטן, כדי שהתינוק יכיר את התנוחה הזאת וילמד לשהות בה. כן, זאת אומרת שעד גיל 3 חודשים אנחנו מצפים מילד להרים את הראש בצורה יותר... זאת אומרת, כמה זמן אנחנו אמורים לראות את הרמת ראש הזו? תראי, אנחנו מתחילים ממספר דקות, כל פעם לתת לו, כל פעם לראות עד מתי שהוא מסוגל, זאת אומרת, לא לצפות שבאמת תינוק בין חודשיים ישכב כל היום על הבטן, למרות שיש תינוקות שמההתחלה מאוד אוהבים את התנוחה הזאת, אבל כל פעם למספר דקות, לגוון לו בין שכיבה על הבטן לשכיבה על הגב, אפשר גם על הצדדים. מה קורה לאחר 3 חודשים, 3 החודשים הראשונים? כן. אז גילי 4-6 חודשים, אז באמת כמו שאמרת, עד גיל 4 חודשים אנחנו באמת כבר מצפים לראות שתינוק שולט לגמרי בהרמת הראש. ההישענות על המרפקים כבר יחסית מבוססת, ומתפתחת ההישענות על כל כף היד, ככה שהתינוק כבר יכול ממש להתרומם עם כל בית החזה מהרצפה. וזה גיל שאנחנו מתחילים לראות שהתינוק עושה הכנה להתהפכות, יש תינוקות שכבר מתהפכים, זאת אומרת בין גיל 4 ל6 חודשים אנחנו כבר רוצים לראות התהפכות. אז בשלב הזה מאוד טוב לשחק איתם עם רעשנים למיניהם, והכי טוב לראות רעשנים שהתינוק יכול לאחוז בהם. אז חשוב לנו באמת לבדוק שהוא מצליח להושיט את היד ולאחוז ברעשן, לראות האם הוא עוקב אחר הרעשן עם העיניים, האם הוא מסובב את הראש לעבר מקור הצליל. מדוע דווקא הרעשן נשאר? רעשן פשוט גם בגלל שהוא נותן לנו צליל, ואנחנו חשוב לנו לראות שהתינוק בשלב הזה, אם אנחנו עושים לו צליל מסוים, אז לראות שהוא מסובב את הראש. וחשוב לבדוק את זה, כל דבר שאני אומרת חשוב לבדוק לשני הצדדים.
וזה גם שוב משהו שהוא יכול לאחוז בו, וגם הרעש וגם הצבע מגרה אותו להושיט את היד ולאחוז. מה קורה אחר כך? בגיל חצי שנה עד 8 חודשים, כמעט שנה? מה אנחנו מצפים מהתינוק? מגיל 6 עד 9 חודשים זה השלב שמתפתחת הזחילה. בהתחלה יש את הזחילה על הגחון, לאחריה באה הזחילה על 6, שהיא זאת שמביאה בעקבותיה את הישיבה סביב גיל 7 עד 10 חודשים. אז בשלב הזה כדאי לשחק עם התינוקות בצעצועים שמתגלגלים, כדורים למיניהם, אבל חשוב שזה יהיה כדור שהוא מסוגל לתפוס אותו ביד, ככה שזה נותן לו גירוי לזוז מהמקום ולהגיע לצעצוע. אפשר גם להמשיך עם הרעשנים, לגרות אותם להושיט את היד, ההושטה של היד מאוד חשובה לזחילה. ובהמשך, כשהוא כבר מתחיל לעמד על 6, אז זה הזמן להגביה מעט את הצעצועים. למשל, לקחת את הרעשן ולהגביה לו מעט מעל הראש, ככה שיהיה לו גירוי לעמד על 6 ולהושיט את היד. אני רואה שלאורך כל השיחה שלנו את דווקא משתמשת בצעצועים שהם ככה ידנו משגת, ועוד אפילו אמר לי שיש המון דברים שאפשר לעשות בבית לבד. נכון. תני לנו דוגמאות. למשל, וזה משהו שמאוד חשוב לדעת, שתינוקות יכולים לעשות מכל דבר צעצוע, ולפעמים דברים שיש בבית יותר יעניינו אותם מצעצוע שההורים רוכשים במיטב כספם. למשל, בקבוק ריק שיש בבית אפשר למלא אותו עם מעט מים, לשים בו קצת חרוזים, אולי איזשהו צבע מאכל שיהיה ככה גם קצת צבע, וכבר יש לנו צעצוע שהוא מתגלגל וגם עושה רעש, וזה צעצוע שהוא מעולה לשלב של זחילה. כפית, סיר, כל דבר שיש בבית, תינוקות יכולים באמת להפוך אותם לצעצוע. זאת אומרת, תינוק שמתפתח נכון לאו דווקא זקוק לכל אותם גימיקים שכאלו שאנחנו באמת חושבים שאולי זה יעזור לשלבי ההתפתחות. בואי תאמרי לי, ברגע שתינוק מדלג שלב, נניח דיברנו על שלבי זחילה, שם אנחנו מוצאים גם את זחילת הגחון, גם את זחילת 6, האם ילד מדלג על אותם שלבים או שלב אחד מתוכם? האם זה צריך להדליק נורה אדומה אצלנו ההורים, או שכן לתת לילד בקצב שלו? קודם כל כן לתת לילד הקצב שלו, אבל כן חשוב לדעת שיש גבולות זמן מסוימים שבהם אנחנו מצפים, זה באמת מילה שהיא קצת גורמת לחשש, אבל כן כדאי להיות עם היד על הדופק. זאת אומרת שאם תינוק עד גיל 10 חודשים לא זוחל בכלל, אז חשוב לבדוק מה מונע ממנו לזחול. אבל אם מפספסים למשל את זחילת הגחון, וכן תינוק זוחל אחר כך זחילת 6, מבחינתי הוא כן הדביק את הפער, וכן מפצה על מיומנויות שלא נרכשו בזחילת הגחון. אוקיי, בסיום גיל שנה למה אנחנו נצפה? בגיל שנה, זאת אומרת, זה הגיל שבאמת תינוקות מתחילים להעמד, בהתחלה עם תמיכה, אחר כך בלי תמיכה. אני מאוד ממליצה להימנע מכל ההליכונים למיניהם, במיוחד כאלה שרובם מבוססים על גלגלים, ומה שקורה זה שהתינוק פשוט רודף אחרי ההליכון כדי לשמור על שיווי משקל ולא ליפול. אז קודם כל לתת לתינוק להגיע לבד לעמידה, לא להוליך אותו, לא למשוך אותו לעמידה. הוא יעשה את זה בכוחות עצמו, וכשהוא ירגיש מספיק בטוח, אז אפשר לתת לו לדחוף כיסא, ככה שיש לו מספיק משקל, והוא לא צריך להיות מודאג מזה שהכיסא יברח והוא ייפול. כן, רק השכנים למטה צריכים להיות קצת מודאגים מן הרעש. כן, אז אפשר לעשות את זה בשעות שהן סבירות. אבל שוב, באופן כללי אני רוצה להדגיש שלא חייבים שיהיו המון משחקים, אפילו מומלץ שלא יהיו. כמו שאמרתי, העודף בגירויים לא תורם להתפתחות של התינוק.
אוקיי? וגם לעשות זאת בעצמכם. אל תשכחו. תודה רבה לך, אפרת פינקלר. אני רק רוצה להזמין את כולם להיכנס לאתר דולה, לפורום של התפתחות התינוק שאותו אני מנהלת, ואתם מוזמנים לשאול כל שאלה על נושא ההתפתחות של התינוק. תודה רבה לך. תודה לך. נבקר שם בהחלט. אפרת פינקלר מלווה התפתחותית לתינוקות בשיטת שלהב, ומנהלת פורום התפתחות לתינוקות בפורטל דולה. תודה.